הגעתם לבית משפחת טרז, מדברת הילה. עם מי אני מדברת? גם מה לא יכול להספיק? די כבר, עידן. עם מי אני מדברת? הילה? כן, מי זה? אבא. זה לא הקול של אבא שלי. הילי, מי זה? איזה אבא? אבא חיים? איזה עוד אבא יש לך? אבא אירן, מה אתה רוצה? מה שלומך? טוב. נו. רוצה לבוא לפיצה? לא אוהבת פיצה. אז גלידה? אני לא אגיד לך חלב. אילי, נו מי זה? בא לך שניפגש? לא, הם כן, הם... לא, לא בא לי. אבל אמרת שכן. אז לא. התגלגלתי אלייך. מה איתך? כבר אמרתי שבסדר. מוסיפים את השום, מעט פלפל גרוס, 4 עונות, כוסברה, כף אחת. אני צריכה לסיים, יש לי מבחן בתנ"ך ללמוד עליו. מה את לומדת בתנ"ך עכשיו? עקדת יצחק. על מה זה? נו, זה אברהם שהוא לוקח את יצחק, הבן שלו לעקדה, אבל בסוף הוא לא ויתר עליו. הוספנו את העגבניות עם הנוזל שלהם. הנוזל של העגבניה עושה את העבודה. טוב, אפשר ללכת לפארק החדש, אם אתה רוצה. יאללה, קוואן, תחכי לי למטה בעוד רבע שעה, אני מגיע לסוף. זה סוג של סנדוויץ' משודרג. בסדר. יש קורסות עבוד מהרגיל. ביי. אבא שלי, שהוא היה מכין לי סנדוויץ'ים לבסיס. יאללה זה. מה פורס לנו קורסות כעת? עכשיו אתה מגיע ויש לך, אני אראה לך דוגמה, אני חייב להראות לך. יש תמוסה כזו וככה, אתה מקבל סנדוויץ', סנדוויץ' לה בזה, ועכשיו אתה אוכל אותה, אתה לא יודע מה לעשות. מה, את אוכלת איזה שבע, אבל לא תרגיש את הריבה, או את אוכלת? יא, תביא לי גם. את לא אוכלת לי פטל, לא תקבלי צ'יפס, חוץ מזה זה האחרון שנשאר. די, אתה מקמד לי את השמלה. מה השמלה עכשיו? לאן אתה הולכת? אני פוגשת את אבא. מה יש לך? כלום, לא משנה. כלום או לא משנה. גונב לי משפטים, אה? זה שאת ממהרת, לא? מה יש לך נגדו? את יודעת מה. לא, אני לא. הבן אדם הם סמך. מה? מאכזב סדרתי. די, דן, זה לא מצחיק. מילי, תעשי מה שבא לך. אני מקומך והייתי הולך לזרוק איתו את הזבל. חוץ מזה יש לך מבחן בתנ"ך מחר, לא? הוא לא יפגע בי. זה אבא. זה לא אבא, זה חיים. ערן זה אבא שלנו.
צריכה עזרה? אתה לא עושה את זה טוב. אתה רוצה לבוא איתנו? לא תודה, אבל תשמעי על עצמך ותקשרי אם את צריכה שאני אבוא. אתה כזה גרוע, אני אלך עם פזור. עכשיו צא, אני צריכה להתלבש. אני שואל אותך בכלל. די, נו, צא. לא רוצה ולא רוצה. גונב לי משפטים, אה? נו, דני. טוב, טוב. Shashua.